האם לאכול עוגייה ללא כשרות היא אסורה? לאכול עוגייה ללא כשרות היא בוודאי שאסורה מסיבה פשוטה. אין היום עם טכנולוגיית המזון ועם המציאות של המורכבות, אין היום כמעט מוצר שאתה לא זקוק להכשר לפני אכילתו. אתה זקוק להכשר בכל דבר בעוגייה במחשבה ראשונה. יש לך קודם כל ניפוי הקמח. צריך לוודא שהקמח נופה מתולעים. יש לך מצוות הפרשת חלה, לוודא שאכן קרוי מה המצווה. יש uh, בחומרים הנלווים, חומרי טעם, יש שם כל כך הרבה דברים שיכולים להיות. צריכים לוודא שזה נאפה בתנור, שהתנור לא נאפו בו באותו זמן, או בזמן סמוך, מאכלים שאינם כשרים, או אולי מאכלים כשרים, אבל הם בשריים, ואתה כעת חלבי. זאת אומרת, בוודאי שצריכים לדעת, לשים לב, ובכלל, יש היום כזה שפע של מאכלים בכשרות, אז למה לחפש משהו שאינו כשר?